ועכשיו 99 אסקייפ די-ג'יי גיא סלמה מארח את אננדה שייק לרגל צאת אלבום הבכורה Emotion in Motion מבית יוטופיה.
We'll be right back.
שטויות.
ועוד כוס, ועוד כוס. תשתה חופשי, אח שלי. אבל במפתח של האוטו, תן לו מישהו אחר. מבית יוטופיה. We'll be right back.
DJ גיא סלמה מארח את אננדה שייק לרגל צאת אלבום הבכורה Emotion in Motion מבית יוטופיה. יש חברות.
BPM FM. BPM FM. BPM FM. Trans on air. ועכשיו 99 אסקייפ. די-ג'יי גיא סלמה מארח את אננדה שייק לרגל צאת אלבום הבכורה Emotion in Motion מבית יוטופיה. We'll be right back.
די-ג'יי גיא סלמה מארח את אננדה שייק לרגל צאת אלבום הבכורה Emotion in Motion מבית יוטופיה. די-ג'יי גיא סלמה מארח את אננדה שייק לרגל צאת אלבום הבכורה Emotion in Motion מבית יוטופיה. למרות שאתה מרגיש הביטחון העצמי שלך בשמיים, תן את המפתחות של האוטו לחדרה שלך.